זה לא ימשיך ככה. תדעו לכם, זה לא יכול להמשיך ככה. אתם לא תשבו כאן ולנו מתים שם הילדים שלנו. כולכם אם אתם חושבים שמישהו יכול להמשיך ככה. לא יכול להמשיך. תנו להם להגיד מה שהם רוצים. הילדים שלנו, תכנסו כולם. תעזוב אותו, תן לו להגיד מה שהוא רוצה. אתם לא תשבו כאן והם ימותו שם. תעזוב אותו. תעזוב אותו, תן לו להגיד מה שהוא רוצה. תעזוב אותה. באמת לא מתביישים, אני שואל אתכם. אנחנו לא אלימים. עזבי אותי. אל תגיעי בו. לא מעניין שאלה. לא נגד מהאבא שלי יהיו חטופים. כל החיים שלנו פה. בשבי. לא נתחם שלנו. תעזוב אותו, תן לו. יש ילדים, אתם דנים על כסף. אל תיגע בו. תגיד לו שיעזוב אותו. תעזוב אותו. תן לו להגיד מה שהוא רוצה. תעזוב אותו. עזוב אותו, תן לו להגיד מה שהוא רוצה. עזוב אותם, תן להם להגיד. זהו. אנחנו לא ניתן לכם לנשום עד שהילדים שלנו יחזרו. סגר היום הציבורי לא יימשך. לא יימשך. לא יימשך. אני לא ארגע. אני לא ארגע. אתם תקשיבו לנו. אתם לא תמשיכו ביומיות שלכם. אין יומיות. אין ועדה. אין כנסת. גם מוסלמים. יש נושא אחד שאתם צריכים לדבר בו. איך אף אחד. אתם אותי. חברת הכנסת. יש פה מישהו שחייב להשב, תקשיבו. את המשפחה שלה ולציצים. אנא מכם, לא רוצה לחיות בכוח. לאיים עליי בכוח? אח שלי בשבט, אני לא מתנהג לאיים עליי בכוח! תתבייש! אני פה אותך כל החיים שלי! אני לא מתבייש! אני לא אצטרך! אני לא אצטרך! איפה פתאום שבועים? איפה חרדים פתאום שבועים? שוב רגע אחד. לא תשבו כאן ומה שעוד לא יהיה ולא יקום. אנחנו רוצים מהכיסאות שלכם. איך אתה יושב? למה אתם יושבים? תקומו! תקומו! איך אתם יושבים? קומו! יש פה חטופה שחזרה מהשבי! תקשיבו לה! תקשיבו לה! צריך להפסיק את זה! די! ילדה שבתוך הגיהנום הזה 53 תשמעו אותה! שאלות! די! רגע גלעד, אתם לא תעשו אלימות בינינו! אתם לא תקראו בנו בכלל! גלעד, אנחנו רוצים שהיא תדבר! כל האנשים עם הכיפות על הראש, מה עם פדיון שבויים? מה עם פדיון שבויים שאתם מאמינים בו? מה עם